השופטת חיות אומרת לנציג כחול לבן, אתם כמו בתוכנית... חתונה ממבט ראשון, כן. קודם מחזרים ואחר... קודם, לא, קודם מתחתנים ואחר כך... ואחר כך מחזרים, התכוונה לגנץ, לגנץ ונתניהו, אז עוד עורך דין ברון של כחול לבן אומר לה, אני חושב שאנחנו יותר בתוכנית הסתרדות שמתאימה לחיים הפוליטיים. Mm-hmm. כל מיני כאלה, גם בדיחות בין לבין, אבל באמת במהות של הדבר... יש פה דיון שמתקיים כבר, אנחנו 7 שעות, אנחנו כבר שעה 5, 7 שעות דיון, מהשעה 10 בבוקר, על פרטי הסכם קואליציוני, שבגץ כבר החליט בעבר, שאין בסמכותו, והוא לא מתערב בהסכמים קואליציוניים, שממשלות אחדות... אז זה מאוד מעניין... בעבר שהיו... לחלוטין, מאוד מעניין העובדה שבכלל בגץ מתערב, אבל אם ככה, וקראתי קצת, הבדיחה הזאת למשל, הרבה פעמים השופטים במהלך היום תקפו את העותרים, למשל ראיתי את השופט יצחק עמית שאמר, אדוני מבקש צו מוחלט שהעולם יהיה טוב יותר, הוא אומר את זה לליעד שרגא, שהוא אומר, אבל איך זה שראש ממשלה עם כתבי אישום יכול... כן, זה גם, הוא התבדח, אבל מאחורי כל הבדיחה זה נראה לי... כן, בוא נבקש צו מוחלט שהעולם יהיה טוב יותר. עכשיו, מהתשובות האלה, אני קצת מרגישה את הנטייה של השופטים שהפעם זה מוגזם. זה מצד אחד, מצד שני, הם עדיין דנים בכובד ראש ומבזבזים את השעות שלהם ואת... אז נכון, שלנו, נגיד עמדת חברת הכנסת הילד שקד אומרת, ולא רק היא, גם בליכוד כמובן, שהדיון הזה, שבכלל עצם הדיון, העתירות היו צריכות להידחות על הסף. זה לא קרה, זה לא קרה עד היום, והנה אנחנו מוצאים את עצמנו בדיון הזה, שיש בו כמה, בעצם הנשיאה חיות בתחילת הדיון מחלקת את כל השבע שעות האלו לארבעה חלקים מרכזיים, לא ניכנס ונלה את הצופים בכל הפרטים, אבל בעצם במרכזם זה הדברים שהם בתוך הכנסת, שהם אין עליהם תשובות, ולכן הם בעצם סעיפים חדשים, כן. כמו החוק הנורווגי המדלג, שזה משהו שאנחנו לא מכירים, כמו ראש ממשלה חלופי בסמכויות של ראש ממשלה, שזה גם משהו שאנחנו לא מכירים. אוקיי, אז רק בואי נסביר אחד מהדברים שאלת, סתם כדי שאנשים יבינו איפה כן הייתה ביקורת, לבית המשפט על ההסכם אז הזה? אז שני דברים מרכזיים שבעצם רוב הדיון, רוב השעות של הדיון עוסקים בהם, זה באמת חוק הנורווגי המדלג של השופטים היה מאוד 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 קשה לקבל את הדבר הזה ברשימה הזאת. שאומר? שאומר שבעצם ח"כים שהם לא מאותה רשימה יכולים לקפוץ על אותה רשימה לאחר התפצלות. זאת אומרת, זה בעצם כחול לבן רצו להתפטר מתפקידם כחברי כנסת כשהם שרים, ולהכניס אחרים ששייכים לחוסן ולא ליש עתיד תלם, שהם אלו שאחריהם ברשימה. ככל הנראה, הם מבטרים על זה, זאת אומרת, העורך דין של הליכוד, רביליה, אומר, אנחנו מוכנים לוותר על זה, אם כחול לבן יוותרו על זה. כמובן, כי זו דרישה של כחול לבן. כן, אומר העורך דין ברון של כחול לבן, אנחנו לא מוכנים לוותר על זה, זה עדיין על השולחן, אבל אני שומעת במערכת הפוליטית שזה ככל הנראה, זה לא יקרה ויש להם סיבות למה לוותר. אוקיי, ביום חמישי הקרוב זה בעצם הזמן האחרון שאפשר להרכיב ממשלה, אם אין ממשלה עד יום חמישי, אז הולכים לבחירות רביעיות. לא, אם יש, לא, נסביר. אם בגץ מחליט שנתניהו לא יכול לכהן כראש ממשלה, יש להם בעצם עד יום חמישי באמת, כי אז המנדט פוקע, אז רק אז הולכים לבחירות רביעיות. אם עד יום חמישי בחצות, כחול לבן והליכוד, בלי קשר בכלל לשאלת בגץ, משיגים מעל 61 חתימות להגיש לנשיא, בעצם המנדט עובר לנתניהו, כי הוא כבר היה אצל בני גנץ, עובר לנתניהו שמקבל הערכה של עוד 14 יום להרכיב ממשלה. בעצם כל המסע ומתן הזה, כל התחכים נקרא לזה, והמשך התדרוכים שאנחנו מכירים. כלומר, מיום חמישי אנחנו סופרים עוד שבועיים. סופרים עוד שבועיים. עד להרכבת ממשלה, סופית, סופית, סופית. אנחנו צריכים ללמוד ממש כאילו מתמטיקה ברמה גבוהה, זה כאילו לספור עד כאלה מספרים, אנחנו כבר שנתיים סופרים להקמת ממשלה. אוקיי, אתרה גרמן, את יכולה להישאר איתנו, אם יש עדכונים תוך כדי, אנחנו נשמח לשמוע ממך. ואני רוצה עכשיו לומר שלום למרואיין הבא שלנו, עורך הדין אהרון גרבר, סגן ראש המחלקה המשפטית בפורום קהלת, שלום. שלום רב, שלום לכם ולכל הצופים בבית. אתה יושב מאז שהתחיל הדיון בבגץ עם פופקורן מול ההצגה הטובה בעיר? אנחנו כבר יומיים בהצגה הטובה בעיר. ומה אתה חושב על ההצגה? אני חושב שאנחנו קורשים יומיים מול הצגה ארוכה שהיה ראוי לה שלא תתקיים בכלל. העתירות האלה היו צריכות להידחות על הסף, בוודאי החלק שהיה אתמול, ששם מדובר בעיקר בשאלה האם בנימין נתניהו יכול להרכיב, יכול לקבל את המנדט ולהרכיב את הממשלה, למרות שזה בניגוד להסדר מפורש בחוק היסוד,
זה פשוט לא יעלה על הדעת. במקום שהעותרים יקבלו הוצאות נכבדות וידחו את זה עוד בלי דיון, בעצם כל המדינה נכנסה לאיזשהו סחרור, כי אנחנו כבר, העתירה הזאת הוגשה כבר איזה 5 פעמים, במקום שזה יידחה, כל פעם אמרו, אוקיי, בוא נחכה, זה עדיין לא הזמן. אבל תסביר, תסביר למה בעיניך הדבר חמור, כלומר, למה זה היה צריך להידחות על הסף? אוקיי, אז בוא נסביר. קודם כל, האמירה שמשהו נדחה על הסף, הכוונה היא שבכלל לא דנים בשאלה לגופה, כן? בית המשפט פשוט דוחה את זה, לא נותן לעתירה להיכנס, לעבור את הסף ולהיכנס בשביל שנדון בה. בעבר היה עילות סף שונות במדינת ישראל, שבראש ובראשונה עילת סף שדוברה ביומיים האחרונות, זה עילת סף של חוסר שפיטות. בית משפט יכול להגיד, תשמעו, יש פה איזשהו נושא, שהנושא הזה פשוט לא שפיט. מה זאת אומרת שהוא לא שפיט? זה לא התפקיד של בית משפט לקבל כאלה הכרעות. עכשיו, לא עכשיו אם בית המשפט החליט שהוא כן דן בעניין, מה זה אומר בעצם על ה... אנחנו יודעים שאנחנו כבר... זה על השולחן. יש מלחמה בין הרשויות, וברור שהרשות המשפטית מנסה בכל כוחה לא לאבד בעצם מההשפעה שלה, גם על המערכת של המחוקקת וגם על הרשות המבצעת. אז מה זה אומר קדימה כשאתה מסתכל על זה? אני חושב שאנחנו, תראו, אנחנו עדיין לא יודעים איך ייגמרו העתירות האלה ואיך ייגמרו העתירות הבאות ביחס לחוקים ולחוק היסוד שמתכננים, שכרגע מתקדמים בהליכי החקיקה שלו בכנסת, אבל בסופו של דבר יש במדינת ישראל, היחסים בין הרשויות הם כאלה שבית המשפט אמור לפעול על פי חוק. אתמול גם ראינו את זה, בית משפט בעצם שוב ושוב אומר לעותרים, יש איזשהו עוגן משפטי, הטיעון שלכם, אתם אומרים, שותחים טענות מאוד מאוד יפות, היום אמרו לעותרים, שמדברים מאוד יפה, רק שמה באים עם זה לבית המשפט? לכן, מה שהכנסת צריכה לעשות, מה שהממשלה צריכה לעשות, זה להחליט שהיא מטפלת בנושא הזה, ולחוקק חוקים, ואם צריך חוקי יסוד, שיסדירו את יחסי הרשויות, צריך להסדיר את חוק יסוד החקיקה, את חוק יסוד השפיטה, צריך לתקן אותם. אבל צריך לומר, יש היום חוקי יסוד שלפיהם, גם ההסכם הקואליציוני הזה נכנס, וגם העובדה שנתניהו מרכיב ממשלה, הוא רוצה להרכיב ממשלה, הכל בעצם, לפי החוקים הקיימים, זה מתכנס. כלומר, באמת זה משונה לבוא כמו מפגינים לבגץ ולהגיד, אבל אנחנו חושבים שנתניהו הוא מפלג, או כל מיני טיעונים כאלה. נכון, וגם בית המשפט, למרות שבית המשפט כבר משתעשע ברעיון, שהוא יכול להתערב אולי אפילו בחקיקת יסוד, אנחנו כולנו יודעים שעוד מעט מעבר לפינה יש דיון על חוק יסוד הלאום, שהוא חוק יסוד בעצמו, שבית המשפט גם שם לא דחה את העתירה על הסף, ומתכנן לקיים דיון, שאני מקווה מאוד שבית המשפט יגיד בסופו של דבר, שזה חוק יסוד ואין לו יכולת להתערב. למרות כל הדבר הזה, עד היום, הכנסת ובית המשפט מעולם לא חוקקו את חוק יסוד, סליחה, הכנסת והממשלה, מעולם לא חוקקו את חוק יסוד החקיקה, הוא היה בדיונים, היו דיונים לכאן, דיונים לשם, עדיין לא הגענו לרגע הזה. כן. וברגע שיחוקקו את חוק יסוד החקיקה, והמחוקק, שזה התפקיד שלו, יממש את האחריות שלו, ויסדיר את היחסים בין הרשויות, אני מאמין שבאותו רגע, הרבה ממחול, חוסר היציבות הזאת שאנחנו רואים, וכל סיבוב הזה שמגיע לבגץ, הדבר הזה ייפסק. השאלה באמת, אם יהיה מישהו שיהין לומר שצריך לעשות תיקונים במערכת המשפט, כי אנחנו רואים שיש איזה מין יחס של קדושה, כאילו באמת מלאכים יושבים שם ולא בני אדם, ובסופו של דבר זה מאוד תלוי באמת מי הפרסונה שתשב במשרד המשפטים, ובאמת כמה כחול לבן בכלל ירצו לשתף פעולה עם שינויים שיקרו במערכת המשפט. זה נכון מאוד, אבל אני חושב שאין היום מישהו שלא חושב שיש בעיה במערכת האיזונים של הרשויות במדינת ישראל. אוהו, יש רבים. אז יפה, התקדמנו. במשך שנים אמרו שאין בעיה, הכל פה בסדר, רק זה קומץ של אנשים שמתלוננים. עכשיו אני חושב שאין שום ספק שהנושא המשפטי ויחסי הרשויות, הם כולם מבינים שהנושא הזה יש בעיה. אולי עדיין אנחנו עדיין לא מסכימים כולנו מה הפתרון, כן. אבל כולם מבינים שצריך לאזן מחדש את יחסי הרשויות. עצם העובדה שכולם מבינים שיש בעיה ביחסי הרשויות, אני חושב שזאת התקדמות גדולה.
כן. אני גם חושב שאנחנו קרובים מאוד לרגע, והגענו לרגע, ראינו כולנו התערבות של בית המשפט לפני חודש, במינוי יושב ראש כנסת חדש, התערבות בהליכים הפנימיים בתוך הכנסת, שעוד לא הובילה לתוצאה גם שהם קיבלו שהיא תוביל. כן. ואני חושב שהדבר הזה היום הוא כבר לא שאלה של... הוא לא שאלה של האם יתקנו את יחסי הרשויות. כן, יש לי קצת תחושה שאתה מדבר מנעמת לבך, כיוון שאתה רוצה שזה ישתנה, ויש רבים אחרים שאומרים אסור לגעת, אסור לשנות שום דבר, ובאמת זה עלול להיות מבצר שיתמוטט, כמו אלה שעתרו לבגץ. צריך לומר, בסופו של דבר זאת עתירה פוליטית לחלוטין, שאת בגץ דן בה בהרכב מורחב, ולסיום מה שאני רוצה לשאול אותך, זה מה אתה חושב על ההרכב? כלומר, ממה שדיברנו, אז גם השופטים ככה אומרים, מה הטענה החוקית שאתם באים איתה, חוץ מזה שאתם מתלוננים על נתניהו, אבל בכל זאת, הם בהרכב כל כך משמעותי, מה אתה אומר על זה? אני ברגע רק אחזור לשאלה הקודמת, אני צריך להעביר, מדינת ישראל צריכה בית משפט חזק, צריכה בית משפט שמעביר ביקורת שיפוטית, זה כלי מאוד מאוד חשוב בדמוקרטיה הישראלית, הקסור שיהיה לה בית משפט שהוא חזק מדי, עם כוח בלתי מוגבל, וגם ההתנהלות של השופטים, אני חושב שפתחתי הזכרתי במילה את העניין שהבגץ הזה, שהדיונים האלה מצולמים, אני חושב שהעובדה שהדיונים האלה מצולמים, הם נקודה מאוד מאוד טובה, כי בסופו של דבר זה משפיע על ההתנהלות בבגץ, זה מאפשר לכולם לראות את השופטים, זה מאפשר לשופטים להתנהל בצורה שאפשר לראות שהם מודעים למצלמות, הם פונים שוב ושוב ל... עותרים ומנסים לראות, אי אפשר לעשות פשוט מה שבא לכם בגלל שאתם כן. לא מסכימים לדבר הזה, ומצד שני, מי שמאזין טוב למה שקורה בדיונים האלה, שומע שמתחת לפני השטח, השופטים עדיין מתייחסים, כל אפשרות לחקיקה בכנסת זה חקיקה עד שתגיע אלינו העתירה, ולעומת זאת, כל פעם מזכירים כל מיני דברים ש... שכל מיני דוקטרינות שהשופטים פיתחו אותם בפסיקה, דיברו היום על נוהג חוקתי, אולי יש נוהג חוקתי שחייבים לתת כן, לאופוזיציה כן. מספר מסוים של ועדות, זה דבר אחד שהתקיעו. טוב, אני לא רוצה ממש להיכנס לנבחי העניינים המשפטיים, אבל התמונה היא ברורה, הם באמת מתייחסים לזה מצד אחד בכובד ראש, ראינו את ההרכב, ומהצד השני... אנחנו מקווים שגם יומו של הציבור יהיה בבית המשפט, ולא רק של האנשים, אותם אלה שלא היו מרוצים מהבחירות. אוקיי. יומו של הציבור לא צריך להיות בבית המשפט, יומו של הציבור צריך להיות בכנסת. כבר היה יום בחירות, אנחנו מקווים שגם, לא, שזה יישמע לא, בבית יום המשפט. יום הבחירות הוא יום שאנחנו בוחרים את הנציגים, אבל הכרעות ערכיות צריכות להיקבע בכנסת על ידי הנציגים של הציבור, ולא בבית המשפט. זה אנחנו מסכימים. טוב לו שיעסוק בחוק. עורך הדין אהרון גרבר, סגן ראש המחלקה המשפטית בפורום קהלת, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה גם. שיהיה ערב מצוין. אתרה, עוד קצת דברים שאת שומעת או תגובות, גם מהמערכת הפוליטית? כן, א', היום בעצם, זה מתחבר מאוד לדברים האלה של איך יכול להיות שבעצם בגץ הגיע, וגם את הערת את זה, איך יכול להיות שבגץ הגיע להרכב כזה בכלל מלכתחילה, שבאמת לא משקף, נקרא לזה, ב-100% את רצונם, הוא לא צריך, אבל עדיין, אפילו ב-80%. היום בעצם עולה, מגישים הסתייגויות, סיעת ימינה, מגישה הסתייגויות על פסקת התגברות, על חוק הרוטציה בעצם, על אותו חוק יסוד הממשלה, שמאגן את ההסכם בין כחול לבן לליכוד. עכשיו יש מליאה, הצבעה תהיה ב6:30, משהו כזה לערך, אבל ש"ס והליכוד, כמובן יש עתיד, מרץ הולכות להתנגד לפסקת התגברות שכזאת. קרי אמר בדיון שהתקיים לא מזמן באותה ועדה, שזה לא הזמן וצריך דיון מהותי על העניין, ולכן אי אפשר להגיש את זה כהסתייגות. כמובן שזה נכון, גם ימינה ניסו להביך את הליכוד, ולא באמת רצו, לא באמת חשבו שאפשר להעביר פסקת התגברות ככה. כן, אז הפוליטי והמשפטי לחלוטין מתאחד. אבל זה ממש, ממש היום הזה, שאלו אותי, כתבת פוליטית, מה את עושה? כאילו, זה יום משפטי לכאורה. אבל כשבגץ דן בהסכמים של הכנסת, אז הכל מתערבב. אתרה גרמן, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה. אנחנו להפסקה ממש ממש קצרה של פרסומות, מיד חוזרים.
שחזרתם אלינו ושאנחנו חזרנו אליכם. ביום חמישי הקרוב, ככל הנראה, נראה שהקניונים ייפתחו, ולאט לאט המשק חוזר לפעילות סדירה. עכשיו צריך להסתכל גם איך מפצים על החודשיים האלה שהיו בעלי עסקים רבים שלא יכלו להתפרנס, וגם איך מרימים קדימה את העסק. ואיתנו דוקטור ויצמן נגר, מרצה בכיר לכלכלה ולפיננסים במרכז האקדמי לב. שלום, ברוך הבא. שלום. אתה יכול גם להוריד את המסכה מהסנטר. לגמרי, כן. אוקיי. אז קודם אני אשאל אותך, חודשיים שעסק לא עובד, נגיד עסק קטן, בינוני, כמה זה מכה קשה כדי להמשיך קדימה? זו מכה קשה. אם הוא יורד ברוגע נקצין, והוא יורד ב-100 אחוז. אם הוא יורד ב-100 אחוז, סגר את המכבסה לצורך העניין לחודשיים. הייתי אומר שהוא מפסיד חודשיים מהמחזור השנתי שלו. זאת אומרת שהוא מפסיד שישית מהמחזור השנתי שלו. הפסד של מחזור השנתי של שישית, זה אומר שכל צד ה... בוא נאמר ככה, ההתחייבויות שלו, האשראי שהוא צריך לשלם, ספקים, הוא לא יכול לשלם את זה, לא נכנס לו מזומן. המלאי שלו לא כל כך שווה, במידה והמלאי הזה עדיין תקף. אם הוא לא תקף, אז הוא הולך לאיבוד וכו'. ולכן נוצר לו זרם תשלומים, מה שאנחנו קוראים ביחסים פיננסיים, יחס מהיר, כן, כמה אתה יכול לפרוע במהירות את החוב שלך, הוא נכנס לקשיי נזילות מאוד מאוד משמעותיים. וגם יכול להיות שזה משפיע קדימה, כלומר, יכול להיות שהפסדת לקוחות, יכול להיות שבזמן הזה הם הבינו או שהם מסתדרים לבד, או שהם עברו למישהו אחר, כלומר, זה יכול לעשות גם השפעה קדימה. כן, אבל כיוון שכולם סגורים, זה לא אחד שכן ואחד שלא, אז אני מניח שהפסד הלקוחות לא יהיה כאן גדול, אבל הפסד של העסקיות השוטפת, היא הבעייתית, מכניס אותו לצרות, כמובן שהסיכון גדל, אז גם קווי האשראי שלו מהבנקים, לצורך אותו תשלומים, של שרשרת תשלומים, גם היא הבנק רואה אותה בסיכון יותר גבוה, ואני מניח שיש הרבה עסקים קטנים שקווי השאר שלהם די נחסמו, די נחסו לצרות בקטע הזה, אז זה קודם כל משבר נזילות, כן. קשה לו לשלב, ואחר כך הוא גם מפסיד רווחים. אז בוא נשמע, ויצמן, ממה שקורה בשטח, ואנחנו רוצים עכשיו להגיד שלום להלל ביטון, הכתב שלנו, שנמצא עם ספר במלון ענבל שבירושלים. מה קורה שם, הלל? צהריים, כן, צהריים טובים, שרה, מה שלומכם? אנחנו באמת נמצאים כאן עם ספר ירושלמי ותיק, עם רמי און במספרה שלו. בואי באמת נשמע אותו ונקשיב שבוע לאחר חזרתם של הספרים לעבודה. צהריים טובים, רמי, מה שלומך? צהריים מצוינים לכולם. בוא ספר לי קצת על התחושות שלך היום. טוב, כמו כולם אנחנו עוברים משבר שאף אחד לא ידע כמוהו. הוא הנחיל איזשהו מפלה או זעזוע מתחת לקרקע של כל העסקים. אני יכול לדבר ספציפית על העסקים שלנו, אני, הקולגות שלי, אני מתאר לעצמי שרובנו עובדים לפחות 12 שעות ביממה, לצאת בפעם אחת לאיזשהו חוסר מס מוחלט, זה היה דבר שהוא לא פשוט. היה לנו גם המון ביקוש, גם לאורך התקופה הזו, מה שהיה בלתי ניתן לעשות. אני חושב שכל אחד היה צריך לנצל את זה למנוחה, לגעגוע למקצוע, שגם זה מבורך, אני לא מתלונן על זה. עושה טוב לפעמים להתגעגע, להרגיש קצת את החוסר כדי לחזור עם כוחות מחודשים. אנחנו אומרים לעבוד בתנאים שהם קצת לא פשוטים, אבל נהנים לכל ההנחיות, גם מבחינת הריחוק, כמות הלקוחות שנמצאת במספרה, החיטוי, כל מה שקשור למסכות שלנו, שכרגע אני אמנם הורדתי את זה לטובת הרעיון, אבל ברמת העיקרון אנחנו משתדלים להיות במצב המקסימלי מבחינת שמירה על הלקוחות ועל עצמנו. אני חושב שצריך להיות חיוביים, צריך להיות עם ראש מורם, לחשוב חיובי, לקוות שבעזרת השם כל החזרה הזו תהיה חזרה מבורכת ובטוחה, ושהדברים ינו קדימה ולא חס וחלילה יחזרו אותנו אחורה. ובתקווה שדברים יחזרו לשגרה. מה באמת היקף הפגיעה שלכם שאתם חוויתם סביב משבר הקורונה? על מה אנחנו מדברים? לצערי הרב, אנחנו לא בוחרים את הבלטמים שהחיים מובילים אותנו, אבל כל תקופת הפגרה נפלה בדיוק באחד מהפיקים הכי גדולים שיש בתחום שלנו. ישנם חודשים שהם קצת יותר שקטים, כמו חודשי החורף, או חודשים של העומר ושל בין המצרים, וישנם חודשים שהם חודשים מאוד מאוד גבוהים, שהם בדרך כלל אחד מהם הוא לפני פסח, כל התקופה של האירועים, כל התקופה של
הכנות של כולם לקראת החג, ככה שהייתה צריכה להיות תקופה באמת שהייתה אמורה לבסס את חלקנו לתקופות, לימים שהם קצת פחות חזקים. אני מקווה מאוד שכל אחד ידע למזער את הנזקים שלו כמה שיותר. לשמחתי הרבה היו דברים שבאו לקראתי מבחינת הסוחרים והמזכירים של המקום, מה שקצת נתן אוויר לנשימה. כמו כולם, לקחנו עוד הלוואות, העלינו עוד יותר את המסגרות, משתדלים לעמוד בקצב. מה באמת הלאה? איך יוצאים מהמשבר? אני חושב שמי שמבוסס מבחינה מקצועית בתחום שלנו, בתחום הקוסמטיקה והציפורניים, שאני רואה אותם כחלק אינטגרלי ממערך היופי, והספיק לבנות לעצמו את הלקוחות, יוכל לעשות בחשיבה נכונה את חישוב המסלול שלו, להפעיל את הווייז האישי, המקצועי שלו, לכיוון נכון. יפה. לתפעל נכון, להגדיל, להרחיב כל מיני נישות שיכולות לעזור. ואני מתאר לעצמי שיקח לא עוד הרבה זמן שדברים יתחילו לנוע בחזרה. יפה. רמיון, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לכם ושיהיה בהצלחה לכולם. תודה. אז עד כאן ממספרתו של רמיון. תודה רבה, תודה ליל ותודה לרמי. טוב, אנחנו רואים בסך הכל בן אדם מפוקח שככה מצליח לראות את הדברים עם אופטימיות וקדימה. אנחנו כן שומעים אבל גם על עסקים ש... אתה יודע, דברים דרמטיים שאנשים לא מצליחים. אתה יודע מה, ראיתי כותרות משונות, למשל איזה זמרת מפורסמת צריכה למכור את הבית שלה בגלל משבר הקורונה. קצת משונה, לא? כלומר, אני לא מדברת עליה, אני אומרת בכללי, זה שיש קריסה כל כך גדולה בגלל חודשיים שלא עובדים. תראה, אני לא יודע אם זה עד כדי בית, אוקיי? זה דבר הרבה יותר גדול מצריכה של חודשיים, אבל אין ספק שלמשל האומנים, שהם צריכים להתחבר עם קהל מאוד מאוד גדול. בהחלט. הם נמצאים בצד. בכלל, אם הייתי לוקחת כל ענף התיירות והנופש, בתי מלון, תעופה, השכרות רכב, כל הענפים האלה הם עדיין לא רואים את האור בקצה המנהרה. זה נכון. אני ציינת שלושה באמת, תיירות, נופש, תרבות. אפשר להכניס עוד כמה, שזה באמת כל הדברים שיחזרו אחרונים, עכשיו אני רק באמת מבינה, זה עוד ייקח הרבה זמן. כלומר, בהחלט. זאת לא פגיעה של חודשיים, זה צריך להיות... אז עכשיו באמת השאלה, מה אתה חושב שהמדינה צריכה לעשות כדי לסייע לאותם בעלי עסקים? ובאמת יכול להיות שהפגיעה היא גם תיוודע לנו הרבה יותר מאוחר. תראי, בהיבט המקרו, אין מנוס, ממשלה חייבת כאן לעזור, חייבת להציל את העסקים. פשוט כוחות השוק החופשי, מה שאנחנו קוראים היד הנעלמה, לא יכולו לפתור כאן את הבעיה. ואפשר גם לראות את זה כהון, שיכול להיות בעצם מחוסל או מבוסבז. מה גם שאנחנו יודעים שאחרי הקורונה, אנחנו נצטרך שוב את התעופה, נצטרך את בתי המלון, נצטרך את חברות השכרות הרכב למשל, דברים מהסוג הזה. בוודאי שמסעדות, שזה משהו יותר, הרבה יותר רחב וקטן. ולכן, מה אתה עושה בתקופת הביניים? ובתקופת הביניים, הממשלה צריכה להציל את העסקים האלה. אומרים העצמאים, ובאמת, אני חושבת שזה המגזר שהכי מושך בשיניים ככה את הפרנסה של עצמו. אנחנו משלמים ביטוח לאומי כל כך הרבה שנים, הם מרגישים את זה טוב טוב בכיס. וברגע האמת, הביטוח לא מבטח. זה נכון, הם רק לא משלמים על עצמם, לא שזה בסדר, זה לא בסדר, במובן, הם לא צריכים לשלם על עצמם, כי הראייה היא שעצמאי לא מפטר את עצמו. זה בעצם הראייה, ולכן בעצם הם לא קיבלו את הדמי אבטלה. הקורונה מפטרת אותו, זה לא הוא. בדיוק. אבל נוצר פה מצב של קורונה שאף אחד לא חשב על זה. לא שאני מצדיק את הראייה הראשונה, כן? בכיוון הזה כן פעל משרד האוצר, באיחור. הוא בעצם נתן פעימה אחת בתחילת אפריל, לקח לו כמה שבועות לחשוב על זה, ובעצם מדברים על פעימה שנייה שתגיע במאי, מדברים על מענק לעסקים, כן? מה שנקרא, כן. מעבר... למרות שתנאי הסף הם ממש, כלומר, אם אתה מרוויח מאוד מעט, אם אתה טיפה עובר גם כזוג, את הסף. זה מה שהיה בפעימה הראשונה, בדיוק. זה באמת לא מקבלים מספיק. ושמו שם כל מיני מקלות כאלה. כן. וזה מראה את זהירות היתר, הייתי אומר, זהירות היתר של האוצר,
במתן הסכום שהוא די מגוחך בפעימה הראשונה. אני רוצה לצרף אלינו לשיחה את עורך הדין אוריאלי, נשיא איגוד לשכות המסחר, שלום. שלום רב לכם. טוב, איפה אתה רואה אותנו על הציר הזה של משבר הקורונה? אנחנו בהתחלה, באמצע, בסוף? אנחנו, הייתי אומר אולי אם נצטט את צ'רצ'יל, אם אפשר לומר, שאנחנו מתחילים לראות רק את תחילתו של הסוף. אבל כמובן שאנחנו לא באמצע הדרך, אנחנו רק בתחילה של חזרה לעסקים כרגיל, אבל באופן מאוד מתון ומוגבל, אנחנו מתחילים לנוע קדימה. המגזר העסקי מתחיל לנוע קדימה, אבל הוא עדיין בקו ההתחלה. מה לדעתך צריכה להיות אסטרטגיית היציאה גם של המגזר העסקי וגם של הממשלה שמנסה לתמוך בדרכים שונות? תראי, המגזר העסקי יעשה כל מה שהוא יכול. המגזר העסקי רוצה לעבוד, המגזר העסקי רוצה להתפרנס, המגזר העסקי רוצה לנוע קדימה, לפתח עסקים, זה חלק מהמגזר העסקי. כל מי שנמצא היום במגזר העסקי הוא זה שהחליט שהוא רוצה לפתח את עסקיו ולנוע קדימה. כן. עכשיו השאלה היא, וזה הדבר שהכי מטריד אותי, אני מוכרח לומר לכם, שהנה אנחנו יודעים מהו המצב. כולנו מבינים שכשנחזור בחזרה להתחיל להניע את העסקים, זה לא יהיה כמו שהיה קודם. יהיו הרבה קשיים, זה תהליך ממושך. ציינתם קודם ענפים בענף התיירות, או ענפים במקומות כמו תרבות וכדומה. הרי זה ברור שזה לא יהיה מהפך ביום אחד. אנחנו לא מתחילים מיד ועוברים מיד לתפוקה מלאה. זה יהיה תהליך ממושך. ניקח למשל חטיבה שאצלנו פועלת מאוד חשובה, אטרקציות תיירותיות. זה ייקח להם זמן עד שזה יגיע. אז מה הייתי מצפה היום? ובאמת מה הייתי מצפה היום? קצת יותר לראות קדימה. הייתי רוצה לראות ממשלה, לא פקידות במשרד האוצר, ממשלה כולה, שבאה ואומרת, אנחנו חייבים לשנות את התנאים במשק כדי לאפשר למגזר העסקי לנוע קדימה. הרי זה לא יכול להיות שעכשיו אנחנו נחזור באותו עומס של רגולציה, באותו עומס של רגולציה, באותם תנאים, באותם קשיים תזרימיים של תוצאה ישירה של מבנה של תשלומי מס ערך מוסף. אני יכול הכל להסביר, אני לא אומר סתם בסיסמאות. ומעבר לזה, שאנחנו במקום זה, שכולנו יודעים היטב, שיש לנו היום במדינת ישראל יכולת קנייה, כוח קנייה של הציבור הרחב, 263 מיליארד דולר. אני מדגיש שכוח הקנייה של הציבור בישראל, 263 מיליארד דולר. אני הייתי מצפה מהממשלה שתבוא ותאמר, רגע, מה אני עושה היום כדי לנתב את כוח הקנייה הזה לשוק המקומי? כן, ודאי. למרות שיכול להיות שגם כוח הקנייה ירד בעקבות הקורונה, זה כמובן מין ביצה ותרנגולת, אבל הדבר הזה הוא ברור. עכשיו, אתה ודאי עוקב, אוריאלין, על מה שקורה בעולם, ואיך בעולם מתמודדים עם היציאה מהמשבר הזה מבחינה כלכלית. מה אתה רואה, מה אנחנו צריכים להעתיק וממה להתרחק? אני אתן לך דוגמה בעסק. תראי, אחת מהבעיות בכל עסק זה תזרים מזומנים. עסק יכול לסבול תקופה מסוימת לחיות בלי להרוויח. אבל עסק שאין לו תזרים מזומנים חיובי לא יכול להתקיים. הוא לא יכול לרכוש מוצרים, הוא לא יכול לרכוש שירותים. כל זה הוא נחוץ לו בשביל ליצור את המוצרים ואת השירותים שהוא עצמו מייצר. כן. עכשיו, בעיית תזרים מזומנים. למשל, מס ערך מוסף היום יוצר בעיה מבנית קשה מאוד בתזרים המזומנים. משום שאנחנו עדיין משלמים מס ערך מוסף לא על בסיס מזומן. תבינו למשל מה שקורה. ספק מוכר ללקוח. הלקוח לא משלם לו. הספק הזה צריך להעביר מס ערך מוסף לקופת כן. המדינה מהמקורות העצמיים שלו. אותו לקוח שלא שילם לו, מזדכה במע"מ, הוא מקבל החזרי מע"מ שהוא לא שילם אותם. באנו, אמרנו, בואו תעשו דבר מבני פשוט, זה לא יעלה למדינה יותר כסף, זה קצת ידחה תשלומים, נכון. בואו נעבור למע"מ על בסיס מזומן, נעשה גם צדק, גם הגינות, וגם נשפר מאוד את מאזן התשלומים. נכון, שזה דבר שיש בו היגיון גם בלי קשר למשבר הקורונה. אני מסתיים, גברת מק, את הדוגמה הזו, אני אומר, למשל בחוץ לארץ. אמרו, אוקיי, אנחנו דוחים לכם את המע"מ לשנה, ולא מחייבים אתכם בריבית. פה, באים ואומרים, אנחנו דוחים לכם, אתם תשלמו את מלוא הריבית, 4% פלוס הצמדה וכל הקשור בכך. זו דוגמה שהיא משווה היטב
איך אנחנו פועלים לעומת ארצות אחרות. אני רוצה להגיד לכם, מקור הבעיה זה שמי שהיום מעצב באמת התוכנית הכלכלית, זו הפקידות הבחירה באוצר. הייתי שם, אני מבין אותם, הם רוצים לשמור על קופת המדינה. אבל ככה לא בונים את הכלכלה, פה צריכה להיות ממשלה שתשב ביחד ותאמר לעצמה מה אני עושה היום, מה אני משנה, לאפשר למגזר העסקי לנוע קדימה, ואתן לכם עוד דוגמה. אחרונה, ממש לסיום. כן, כן, אז רגולציה בישראל גוזלת 20-40% מזמן הניהול. בואו נקפיא רגולציה, חוץ מרגולציה שצריכים אותה לשמור על החיים, לשמור על בריאות הציבור, על בטיחות הפרט, בואו נקפיא אותה בשנת 2020, בואו נאפשר לעסקים להקדיש יותר זמן לפיתוח העסק. מעניין. אלה דברים בסיסיים שחייבים לעשותם היום. אוריאל לין, עורך הדין, נשיא איגוד לשכות המסחר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם. שיהיה ערב טוב. טוב, הנה כמה, שתי הצעות, אני בטוחה שיש הצעות נוספות. לכל דבר יש גם את הצד השני של המטבע, למשל כשמפחיתים רגולציה, אז חוששים לדברים אחרים, מה אתה חושב? תראי, שינוי של הסדרי מע"מ, כמו שהציע אוריאל לין, על בסיס מזומן למשל, אלה דברים בעייתיים, הם לא דברים שאתה יכול לשלוט עליהם, כן? כשאתה משנה משהו, אתה צריך גם לחשוב עד כמה אתה יכול לשלוט על זה, ועד כמה הדבר הזה ניתן ליישום. אבל... וצריך להגיד עוד משהו, אנחנו בסך הכל חודשיים בתוך סוג של ערפל קרב. כלומר, יכול להיות שצריך לתת רגע לאבק לשקוע, להבין איפה אנחנו עומדים, ואז להחליט לאן הולכים. הציפייה שיהיה ברור בדיוק עכשיו מה התמונה היא קצת מוקדמת. נכון, אבל הזמת נזילות, וזו הבעיה המרכזית שגם הציג אוריאל לין, אפשר לעשות, היה אפשר לעשות את זה כבר קודם, את הדברים האלה... זו פחות בעיה. בוא נאמר ככה, מבחינת ביתרון בעיית בעיה כלכלית, בראיית מקרו, זה ממש פחות בעיה. גם הנזילות שאתה מזרים ואתה מאפשר קווי אשראי, הלוואות, גם בנק ישראל יכול להיכנס לעניין הזה. מה שנופל על התקציב זה רק אשראי שלא חוזר, אוקיי? או ריבית. ריבית, אפשר להוריד אותה לאפס. יש מדינות שעשו את זה. ורק לקחת רק את המרווח שבאמת נופל על הבנק. אז שהוא יגבה את ההוצאות שלו וכו', אבל מבחינת הספקת נזילות, לא צריך לקחת ריבית. אפשר לתת את זה בריבית אפס. כשברגע שהמדינה מובילה את זה. אגב, מה אתה חושב על הבנקים, שבסך הכל הם האחרונים לסבול ממשבר כזה? יכול להיות שגם חברתית וגם אמיתית הם היו יוצאים טוב, אפילו כלכלית, אם הם היו אומרים, יש משבר, אנחנו מורידים את הריביות? את המרווח של הריבית. כן, את המרווח כן, ה... כן. את הרווח שלהם. אני חושב שזה קצת... זה תמים. זה קצת פופוליסטי. הבנקים, הפקדונות שלנו נמצאים שם. הם שומרים על הסיכונים ועל היציבות של המערכת הבנקאית. אני לא חושב שהרווחיות שלהם היא באמת יוצאת דופן של המערכת הבנקאית. מה שכן, אני חושב, שמי שכן צריך לשאת בנטל, זה דווקא הצד הממשלתי. הוא צריך להזרים נזילות לבנקים, בריבית מאוד מאוד נמוכה. ואז זה יגיע ל... יסתכלו על הסיכונים שנמצאים מולם, אוקיי, ויקחו את המרווח הקטן שלהם מול הדברים האלה. כן. מעניין מאוד. דוקטור ויצמן נגר, תודה רבה שהצטרפת אלינו, ומן הסתם אנחנו עוד נלווה את הסיפור הזה עוד הרבה זמן. תודה. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרה, מיד אחר כך, על סיפור מרגש. שני חיילים, בני המנשה, שעלו מהודו, הצטרפו לחטיבת כפיר, והם מצטרפים לעוד 10 חיילים מבני המנשה שכבר נמצאים שם. מיד חוזרים. רבים שמעו בימים האחרונים על צעיר על הרצף האוטיסטי שמכרו לו שעון ב-1,600 שקלים, שעון שלא היה שווה את המחיר הזה. ג'וש אהרונסון, כתב עיתונאי של מעריב איתנו, שלום ג'וש. אלן, רק שחייב להגיד שהכתבה שפסמתי זה במערכת השנייה שאני עובד, שזה מערכת שנקרא שווים, מערכת מדהימה ש... מחשה אנשים עם מוגבלויות לעבוד בתקשורת. יפה. אז רגע, אולי תגיד כמה מילים על זה. אתה היית שם במערכת שווים? אני בעיקרון, כשנחשפתי לפרויקט הזאת, אני כבר הייתי
כתב במעריב אחרי שנים רבים שאני מנסה להיכנס לתקשורת, וכשנחשבתי לפרויקט בעידן מטולה, שהוא עורך הראש של הפרויקט הזאת, שהבן שלו אוהד בעצמו עם מוגבלות ורוצה להביא אנשים עם מוגבלות בתקשורת, שאל אותי לעזור להנפס הפרויקט של שווי מיד... נרתמתי לפעולה, ובקרון... למה בעצם? למה נרתמת? שאני לקח לי שנים רבים עד שנכנסתי לתקשורת, בתקשורת הגדולה. אני עיתונאי ל-13 שנים בטלוויזיה הקהילתית. זה רק בשנתיים האחרונים שהצלחתי להגיע למעריב. ושלחתי פניות לכל מערכת ומערכת. ומה אמרו לך? אמרו לי, אין לך שום תואר ואין לך שום רקע בתקשורת. תודה רבה, אבל זה רק כשמעריב נחשב לכישרון שלי למסור סיפורים טובים, זה מתי שבעצם התקבלתי במעריב, ואני כיום עיתונאי חדשות מעריב כמו כל טובה. כן, ואתה לקחת על עצמך בעצם לקדם את העניין של שילוב בעלי צרכים מיוחדים. אתה גם על הרצף האוטיסטי, נכון? אכן, אני על הרצף האוטיסטי, וכיום אני גם עיתונאי מעריב, גם עיתונאי שווים, אני גם רכז שילוב אנשים עם מוגבלויות בתנועת הרפורמית, אני גם בחטיבת תקשורת של קרן היסוד. בשבילי זה חשוב שדרך העבודה שלי אני יכול להביא מודעות שאנשים עם מוגבלויות יכולים לעשות הכל. כן, בהחלט. הסיפור הזאת שגיליתי על השעון זה בעיקרון, זה בדיוק הסיבה שנכנסתי לתקשורת. בכדי להביא את הסדק הזאת, בכדי להביא שכאילו אנשים שעוקסים או מנצלים אותנו בגלל המוגבליות, שהם ימדו שהסדק יבוא. כן, אז אתה, כמו שאם נחזור לסיפור שפרסמת, גילית שהשעון הזה הוא סתם איזשהו שעון מיוצר באיזשהו חיקוי, של שעון אחר, ומכרו את השעון הזה לבחור האוטיסטי ב-1,600 שקלים. אז רבי שעה, אחרי שאברהם שם את הפוסט, אני שמתי לב בעצם הפוסט הזאת, וכתבתי כתבה. עכשיו, חייבתי לקבל תגובה מבעל החנות, אז אני פונה ליוון הרשמי של יוגו בוס בכדי לבדוק אם יש לו פרטים של הבעלים. והוא אמר לי, משהו לא נראה בסדר פה, הם לא חנות מושית. האם יש לך שעון, האם אתה יכול לשלוח לנו? אז אני קשרתי את האורך דין של המשפחה ליבואן, השעון נשלח אתמול לבדיקה במעבדה של יוגו בוס, וזה התגלה כ-100% מזויף, אפילו לא שווה 100 שקל, ובעיקרון זה גם החנות, לא חנות מושט בעצמו. טוב, אז אנחנו לא פנינו לחנות, כי לא רצינו שידעו מי החנות, אבל בינתיים ראו את זה, אז מה תגובת החנות עצמה? תגובת החנות, הם טוענים שיש עוד יבואן בארץ. אוקיי. והיבואן השנייה שלח להם, אף אחד אין להם מידע על היבואן השני. הם לא מוכנים לספר לי מי היבואן השנייה שאני יכול לבדוק בעצמי. כן. אני רוצה לשאול אותך באופן כללי, עד כמה אתה באמת רואה שיש פגיעה בבעלי צרכים מיוחדים בגלל שהם אולי פגיעים יותר? אז אני רוצה לספר לך סיפור שקרה כשאני באתי לארץ לפני 15 שנה.
כשבאתי לתל אביב, אני בתחנת מרכזית בתל אביב, הייתי חייב להגיע לסבידור מרכז, ואני שואל נהג מניעת, אני שואל אותם, תגיד לי, יש פה אוטובוסים? למרות שהיה כמה אוטובוסים, הם אמרו לי לא. אמרתי, וואי, כמה זה יעלה לי להגיע לאלעזרוב מרכז? אמרו לי, וואו, זה רחוק. זה יגיע, זה משהו כמו 500 שקל. וואו. היה לי, לא היה לי 500, אמרתי, וואי, מה אני אעשה? אמרו, וואי, נהיה טובים אליך, יודע מה, כמה יש לך? אמרתי, יש לי 300. אמרתי, יודע מה? כשמישהו בא בסביבה, אנחנו ניקח אותך אליו ל-300. מישהו אחרי בא, אני לא יודע מאיפה הוא יהיה צריך להגיע, אולי בני ברק או משהו. לקחו אותו, ודרך חזרה לקחו אותי לתחנת הרכבת על עזרוב, שעוד בזמנו היה נסיעה של 20 שקל או משהו כזה. וואו. אני שילמתי בכי הכיף, ו... בעצם נוצרתי ב-300 שקל, וזה כן. לא הסיפור היחידים. אבל אני מניחה שזה מלווה כל החיים, הפגיעה הזאת באמון והעובדה שהם מנצחים. זה פגיעה באמון. עד היום, כשאני נכנס למנית, הדבר הראשון שאני אומר, סימנה. כן. הדבר הראשון, אני בודק בגוגל מאפס, מה המרחק. וכל הדברים, כאילו, אנשים... אני יותר מזה, שאנשים גם רואים שאני אוטיסטי, וגם בקרוב בגלל המבטא. כן, אז חושבים, גם עולה חדש וגם אוטיסטי. אגב, אני לא, אופה, אני בחיים לא הייתי חושבת או רואה את זה, אז כך שזה באמת מוזר שאנשים גם מנצלים את זה. ג'וש אהרונסון, קודם כל אני ממש שמחה על השיחה הזאת, ותודה לך שאתה עוקב אחרי העניינים האלה, ולא משאיר את זה מתחת לשטיח, מעלה את זה החוצה. תודה. תודה לך, ותודה שמביא את זה לסומת לב הסיבור הרחב. כמה שיותר אנשים ידעו שבקורון, מי שמנצל אנשים עם מוגבליות, יש אנשים, אנשי תקשורת, שידוף אותם, שבקורון יביא אותם לסדק, שזה עבודתנו בתקשורת, וכדי להביא סדק לאור. תודה רבה, ג'וש. תודה רבה, הצלחה. אנחנו להפסקה ממש קצרה, מיד חוזרים. מהודו לחטיבת כפיר. כבר 12 חיילים מבני הקהילה, מבני המנשה, התגייסו לחטיבת כפיר, ועכשיו שניים נוספים הצטרפו אליהם, ואיתנו הרב מיכאל פרוינד, מייסד ויושב ראש שווה ישראל, הארגון שמסייע לבני המנשה לעלות ארצה. שלום מיכאל. שלום שרה. אז אתם כבר הרבה מאוד שנים עוסקים בהבאת יהודים או כאלה שקשורים ליהדות שהם מזרע ישראל לארץ, והנה עכשיו ככה אפשר להגיד בגאווה 12 חבר'ה בחטיבת כפיר, הנה אנחנו רואים אותם, מרגש. אכן, אנחנו מאוד גאים בהם. מדובר בצעירים שעלו ארצה בשנים האחרונות מצפון מזרח הודו, מקהילת בני מנשה. חלק, אנחנו בשבי ישראל הבאנו ארצה בשנת 2014, וחלק הגיעו רק לפני כשנתיים, וכולם לומדים בישיבות הסדר, והתגייסו יחד עם חבריהם למחזור במסגרת ההסדר. בוא נספר קצת על קהילת בני המנשה. אז בני מנשה הם צאצאים לשבט המנשה, אחד מעשרת השבטים שהוגלו מהארץ לפני 2,700 שנה על ידי ממלכת אשור, לקראת סוף ימי בית ראשון. למרות שהם נדדו בגלות במשך זמן כל כך ארוך, בני המנשה אף פעם לא שכחו מאין הם באו ולאן הם חולמים לחזור. לכאן, לארץ ישראל, לארץ אבותיהם.
כלומר, המסורת שאתם פגשתם כשהם היו אי שם בצפון מזרח הודו, הייתה שהם קראו לעצמם יהודים? הם קראו לעצמם בני מנשה. ככה הם קראו לעצמם. דווקא מנשה. זה דבר שמופיע בהרבה מהתפילות העתיקות שלהם, בשירים, שהם צאצאים של שבט המנשה. איזה מנהגים הם שימרו? אז המערביים הראשונים שהגיעו לאותו אזור נידח שבו הם גרים, היו הבריטים לפני כ-100 שנה. והבריטים הופתעו לגלות אוכלוסייה שהאמינה באל אחד, שהם כינו אותו בשם יה, גם שמרו שבת, כשרות, טהרת המשפחה, ואפילו את הקורבנות. שזה באמת מעיד הרבה על, על העובדה שהם מזרע ישראל, ואני מבינה שרבים עברו תהליך גיור ועלו ארצה, אבל יש עוד רבים שרוצים לעלות ועוד נמצאים שם. נכון. ב-20 שנים האחרונות אנחנו בשבי ישראל הבאנו ארצה סך הכל למעלה מ-4,000 איש מקהילת בני מנשה, בתיאום מלא עם הרבנות הראשית לישראל ועם ממשלת ישראל. נותרו מאחור עוד 6,500 איש, וכולם נושאים את עיניהם לכאן, וממתינים ומחכים ליום שבו יתאפשר להם גם כן להגיע ארצה. זה מספר שהולך ועולה, או שזה מספר יציב של 6,500 איש? לא, זה מספר יציב. מדובר בקהילה ומה ש... מונע, אנחנו ממש צריכים לסיים, אז מה מונע בעצם מהמדינה לאפשר להם, אם הם עוברים תהליך גיור? אז יש לנו רשימה של 720 איש שכבר מאושרים על ידי הרשויות כאן בארץ לבוא, אבל מאחר ולא הייתה לנו ממשלה במשך למעלה משנה, הדבר לא יתאפשר. אז כולי תקווה שעם הקמת הממשלה החדשה, סוף סוף ממשלת ישראל תעשה את הדבר הנכון ותביא את כל יתר קהילת בני מנשה כאן למדינת ישראל. הרב מיכאל פרוינד, מייסד ויושב ראש שבי ישראל, תודה רבה שהיית איתנו והבאת לנו קצת מהסיפור הציוני והיהודי המרגש הזה. תודה. תודה לך. זהו, אנחנו סיימנו שעה של אקטואליה קצת אחרת. נהיה כאן גם מחר בשעה 5. שיהיה לכם ערב מצוין.